פולוס, אשתו, לא מדברת ולא דוברת את השפה הערבית, אבל היא מבחינה בצורך מאוד מיוחד להקים בית ספר למען בנות ישראל. היא מקימה בית ספר ראשון מסוגו, כאשר היא מנהלת את הבית ספר, וכל בנות העיר מגיעות אליה ולומדות כמובן את שפתה האנגלית, היא לא מדברת את השפה. יעידו בנות סוערה עד ימינו אנו, כי בית ספר זה לימד אותם לדבר את השפה האנגלית, ולכן לא מעט אנשים בסוערה דוברים את השפה האנגלית. לראשונה, בימת התזמורת האנדלוסית הישראלית אשדוד, אבי שריקי דלבנטי, נכדה של סבתו למשפחת אלקיים מהעיר סוערה, יבצע את השיר אל אדיר עלי גיר עם עלש יחזל.
Thank you.
I'm gonna make it.